במענה שלנו התייחסנו קודם כל להחלטת הממשלה שפוקעת בעוד חודש, שזה המצב הראשון. בקצרה אמרנו, בעצם הועיל והם לא אומרים על פטור, שזה בעצם מה שעלה בבג"ץ רובינשטיין, שהדחייה היא בסוף מגיעה לגבי פטור, וזה היה הבעיה. ובנוסף, שהחוק הפרשנות, בעצם כל הדחיות שירות מעריכה את מועדם, היא לא מפקיעה אותם, הדחיית שירות. ובהינתן לכך שזה פחות משנה, אז אמרנו, יש סמכות, הם בעצם אומרים, יש לנו 9 חודשים, אני אחליט מתי שאני רוצה, כי אם לא, מה יבוא? יבוא מחר המלשה ויגיד, רגע, בית משפט מתערב במתי הלשכות גיוס קוראים לאנשים לעשות הליכי גיוס, קראו לי ב-30 בינואר, ואני רוצה לטוס חודשיים עכשיו בתאילנד, למה לא נותנים לבוא באפריל? ובאופן כללי, בית משפט לאורך כל שנותיו מעולם לא מתערב בהחלטות, מיני החלטות כאלה של לשכות גיוס שלגבי מתי קוראים להם להשתמת הליכים. ולפיכך, בעצם הכל נעשה תוך כדי סמכות בחוק, וגם כפי שחברי אמר, זה נפרס בהרחבה גם יחסית בממשין 3. לאחר מכן, כל זה השתנה כי פרצה מלחמה. לעניות דעתנו גם השתנה המסד העובדתי והיה צריך מיצוי הליכים, כי גם השתנו חלק מהמשיבים עצמם, הממשלה עצמה השתנתה. הממשלה כפי שאותו סיבה שגרמה לבית משפט בהרכב מורחב לדחות במשך כמה פעמים את מועד הבטלות, לאור חילופי ממשלה או הקורונה, או זה, בעצם יש פה במה הממשלה מרכזת ממאמציה. האם הממשלה מרכזת ממאמציה בחקיקה? או לא, בסוף יש תאריך יעד סופי, כמו שאמרו, בסוף יש פה שנה. ולכן בשלב הזה העתירות מיצו את עצמם. כרגע יש, בוא נראה מה יקרה עד הראשון ביולי. בראשון ביולי יבואו ויגישו עתירות, ככל שלא יוגש הסדר שמתאים להם. העלינו על כך שבסוף הממשלה הצהירה שהיא רוצה להביא הסדר שמטרתו להביא מה שהם רוצים, לצמצם את אי השוויון בנטל. לא יכולים לנקוב בסד זמני בגלל מלחמה, שיקול ביטחוני, והפנינו לעניין חן אל-אחמר, שבית משפט אומר, אני לא הולך להגדיר להם מתי לעמוד, לעשות דברים כשיש מלחמה. ופה למרות שהמלחמה, הם לא אומרים שגם אם המלחמה תמשיך, אני לא נותן תאריך יעד סופי, הם אומרים, ראשון ליולי, זה המקסימום. ולכן במצב הזה, נדמה שאין מקום להתערב. ההתערבות, אחר מכן, לאור לקיים דיון תיאורטי על מה יהיה החלטת הממשלה בראשון לאפריל, או החל מכך, אז התייחסנו מעט באופן תיאורטי, אבל אני לא חושב שזה עיקרי הדברים. כתבנו שבתקופה רגישה הזאת, העלינו בסוף, שגם זכינו לראות הסכמות גדולות בכנסת על נושאים זה, אולי נשאיר את הדברים לממשלה, כשיש להם תאריך יעד, בסוף לי נדמה שמבחינת ריאל פוליטיים להתערב בהחלטת הממשלה זה בעצם לגרום להם להחליט האם אני מוציא חלק מחברי ממשלת האחדות הלאומית שהוקבה בעקבות מצב חירום כדי לעמוד בהסכמים קואליציוניים שזה, אדוני פה גולש לשדה הפוליטי, אנחנו לא שם. לא, אני אומר, ככה זה נדמה, והפניתי שההתערבות, והפנינו לכך שההתערבות בהחלטת הממשלה, בהרכבת הממשלה היא גם משהו חריג. לסיכום, בעצם יש את ההחלטה ניתנה בחוק, בעצם בגלל שהיא מקוצרת בזמנים פחות מ-12 חודשים, זה בחוק, זה בעצם הסיכול שלה. לגבי הצו ביניים, אני רק אציין שיש בעיה פה כלפי מלשבים שאולי ייתכן שהם באו להגיש דחיות והמדור בני ישיבות אמר להם אל תבואו כרגע, אני עוד לא נכנס לזה פרטנית, אבל אני רק אומר מניסיוננו שזה קרה עד ינואר 24, דברים כאלה. ויש גם פתרון פשוט בעניין הזה, ספציפי של דחיות קצרות. אבל בסוף אנחנו, גם אם נקבל את עמדת הממשלה, בסוף יש תאריך יעד ראשון ביולי. עד אז אין סמכות, אין מקום, אין עילה להתערבות בהחלטה.